הוא התחיל ממינוס 20. בסוף, הוא עוד יכול לקבל עוד 60 שקל. רגע, פה אנחנו חושבים את היו, נכון? אבל הוא תמיד יהיה מפוס, אין דבר כזה שישאר במינוס. אבי, הנוסחה הזאת עכשיו אתה מפוס את C3 במינוס? לא, הרגע אמרתי, אין יותר. מה אמרתי הרגע? עם אלברטו, הוא התחיל עם מינוס 20. אני הייתי עם 100 שקל. הוא יישאר עם מינוס? לא, בשביל מה אני עוזר לו? שהוא לא יהיה במינוס, שיהיה בפלוס. בסדר? הלאה, ועוד יכול להיות מצב שמה יקרה? שעוד יכול להיות שיהיה אצלו יותר ממה שלי. גם זה יכול להיות. אוקיי, התחלתי עם 100, יש לנו 80 ביחד, והוא תקבל 60. גם זה יכול להיות. אז הנה, בואו נראה את זה כאן. 55. אפשר לקחת הרבה מוסר מהתרגילים האלה. סך הכל זה צריך לצאת 55, נכון? 34. אם תחברו ביחד חייבים לקבל את ה-55 כמו השם. זה התרגיל הכי קשה שיש בחוק שימור מטען. באמת קשה, מבלבל, אני לא הבנתי בכלל מה עשית. אתה את האמת. מה זה משנה, אתה מאוד מעודד אותי, כן. ה-Q3 כזה, מה הוא אומר? ה-Q3 כזה המשמעות שלו זה כפוליות. הטאג זה אומר לאחר השימור. מה שינוי? שינוי, זה היה ב-ASTLV. בוקר טוב. אין קליטה. עוד מעט תהיה הפסקה. יש טכנאי אנטנה, אתה מדאג שיזהר לך משהו. למה אתה אומר, אתה צריך לצאת ביחד? 55.384. אם לא יוצא, יש טוב. חד וחלק. מה כתבת לנו על זה? זה לא מוכר קצת. אבי? זה לא שייך, זה למטה זה... למטה צריך לבחור, שרתי את זה בשבילך. איפה פוגר שם? יש לך פה 1,000 עבודות. יש לך, תראה. יש לך, אין שם. אלה שי. מה, לקחת את זה? כן, נכון. תת חשמל מאוד סיפור. ליאור, כך, אתה
כשאנחנו יוצאים להפסקה, אני רוצה ממש בשתי דקות לסגור פה משהו מסוים, ואחרי ההפסקה אנחנו נעשה כמה תרגילים מבחינות חיצוניות. זה מופיע במחשב, רגע, צריך להגיד במחשב. הנה, זה פתוח פה. זה מופיע קבלים בעלי מספר שכבות. שלוש. עכשיו זה נושא חדש? קבלים מספר שכבות. בבקשה. זה עמוד 166. סגור רגע אליי. 166. אני רוצה לשפר את הקיבולת שלי. למדנו שאם אני מכניס חומר, חומר מבודד, בדרך כלל נגיד חרסינה, אוקיי? אז אני גורם לקבל הזה להיות יותר גדול. דוגמה, היה לכם בשאלות בית, התרגיל עם הבית. היה שם הקבל C1, שהגודל שלו היה 1 מיקרופרד. אחרי שהסברתי את זה גם לאלברט. 100. ואז אמרתי שאני מכניס לו חתיכת חומר, אוקיי? סתם, חרסינה שהאפסילון R שלו שווה 100. בעצם אני מכניס פה חומר ובודד, מה שאני גורם זה שהקבל הזה יגדל פי 100. עכשיו גודל הקבל פה זה 100 מיקרו פרד. למה הוא יוגדל? תסביר לי. למה הוא יוגדל? כי כשהוא לבד, בלי כלום, אוקיי? אז זה קבל לוחות. הנוסחה שלו היא כזאת. C שווה אפסילון 0, אפסילון R, A חלקי D. זה אתה מסכים? כן. אפסילון 0 מספר קבוע. אפסילון R של אוויר כמה זה? אינסוף. לא. זה אבן נקודה מהמים. מה זה היה מים? זה אחד. A חלקי D. מסכימים עד פה? 1, 0, 0, 0, 6. אני יכול לקרוא לכל הדבר הזה. כן, אני יכול להעיף את האחד הזה קודם כל? מותר לי? כן. מותר לכתוב את זה ככה? כן. אוקיי? עכשיו, כשאני שם את החומר הכחול, אני אקבל בעצם קבל חדש. הנוסחה שלו היא כזאת. אפסילון 0, אפסילון R, A חלקי D. מצאו את המשותף.